טעות גדול. למה מלחמה? למה? למה? מה אתן מרגישות כשאתן רואות דגל פלסטין? מי שלא תשאלי אותנו את זה. نحن كفلسطينيين إلنا دولة وإلنا علم مع الإرهاب بالعكس نحن مش إرهابيين نحن شعب الحرية واي واي شلت كنت خبر الكنيسة بن غفير هخليت لخريم هدفت دجل فلسطين بمرخبة سيبوري أز أمرتي نشأل את הציבור ما هو خشب بسوفا של דבר חברי כנסת הם נציגים של הציבור אז same shit נראה לי אז let's go בוא נבדוק אפשר לקחת כמה שניות מהזמן היקר שלכם? שיי, גוד לק. הרבחתי אוול אישה? הרבחת 40 שקל. וואו! אין לי סואל הסגיר. הל אינתם מע או דד אינו נפסק על הפלסטין בשרע? נגד. למה? זה מדינת הלאום של העם היהודי. איך זה סותר? כי זה מזוהק היום חלק מהאויבים שלנו. זה לא באמת נכון, כי יש אנשים שמבחינתם זה דגל שמרמז סך הכל עם ספציפי. כמו שדגל ישראל מייצג את הישראלים, אז דגל פלסטין מייצג את הפלסטינים, אז מה הבעיה? מעניין, אני אחשוב על זה. דוקא, אני אשאל אותך שאלה, מחר יבוא הודעה שרוצים להציב דגל פה. אחד יבוא... אני טרוריסטית? לא, את לא טרוריסטית, אבל כשתהיה לכם מדינה, למה לא? אבל אתם ברמלה, תניפו דגל ישראל? احنا هان الجبات الاسرائيليه لما بتدخل مناطق الضفه ولهذا ما هي بتكون بالاصل معلقه العلم الاسرائيلي البؤر الاستيطانيه اللي موجوده بالضفه الغربيه بالاصل على مداخلها او حواليها كله احلام اسرائيليه خز السلام خز السلام اسور لا اسو دبر كذا لاما ده نجد التوراة القدوشه اسماعيليين هم لو اسيم ذات رونشيم عم اسرائيل وعم هو ست رونشيم دوخ عم اسرائيل وعم نفخ انا ليش شلون بهاي ايتام كلهم ايش لهم بهاي كلهم תוקפים אותי מהבוקר ואני מרגישה מאוימת וכאילו לא נעים לי פה. אסלן, אלה בסוג אלעתי, בכתיר אסכה מן הדור. אני לא אכפת, לא מפריע לי כלום. נייס, אוקיי. אז את בעד או נגד להניף את הדגל במרחב הציבורי? לא, זה לא יפה להשים פה דגלים. זה ישראלי שלנו. אני נגד האיסור. למה? כי אני חושב שצריך להכיר במי שחי פה. ולהעלים את זה מהמרחב הציבורי זה לא, כאילו... זה לא יעלים את הבעיות. כולנו מרחב, כולנו מתוושע, כולנו מחב נוקל, כולנו מחב משטרל. כולנו נעיש, יעני, סך הכל. חלס, כפה. מה את חושבת על דגל פלסטין? זה פשוט דגל שלהם. כאילו, למה לא? נייס. אז את בעד או נגד להניף דגל פלסטין במרחב הציבורי? נראה לי שתלוי איפה, כאילו, לא הייתי מניפה דגל ישראל בכל מקום. ليش انه احنا هان تحت احتلال الاحتلال بيقدر يمغص حياتنا بكل شيء حتى لانتمائنا لجذورنا لارضنا انه الاحتلال بحاول انه ينتزع هذا الشيء العلم هو مجرد علم بنحفظه باي مكان بنحفظه بالقلب بنحفظه بوجداننا بنحفظه بكل شيء بس هو هذا انتمائنا هذا تربيه كهانه شو بده يخلف كهانه يعني عنصر شو بتحب تحكي له شو بحب احكي له انك ترد لهيك قرار شو رد تاعك بشكر انه حببنا في بعض اكثر الشعب الفلسطيني وشكره وشكرا بن غفير يطلع لك كريدت من العرب قلت لك انه هون اسكا بس مش حدا بيرد علي تمحلى بلمع هيك بينادي عليك تعي اشتريني